עליי, זה קצת יותר מדי. יומני היקר היי, התחלנו את שבוע 5. שירן סיפרה לנו שהיא הייתה מפקדת בחוות השומר. גם אני רוצה להיות מפקדת בחוות השומר. עשינו השבוע ארוחה צוותית. היו הרבה מאכלים טעימים. אני הבאתי ג'חנון. שירן אמרה שהג'חנון שלה יותר טעים. אני דווקא לא חושבת. באיזה זכות היא חולקת לי על הג'חנון? היום גם פעם ראשונה שכולם הגיעו בזמן לחט. אני הגעתי במקום החמישי. אבל רחלי חושבת שהיא הגיעה במקום החמישי. לאחר מכן עשיתי חרם על רחלי. היא לא הבינה שאני הכוכב החמישי. בערב עשינו עוד פעם חט, ברחבה החומה. לקראת ארוחת שישי, כשעבר לידי יוסי, בטעות מרחתי עליו חומי, וכל החולצה שלו התלכלכה. ישר ברחתי משם שהוא לא יחנוק אותי. וכך הסתיים לו השבוע החמישי. נ"ב, בדרך לסדח, שמעתי את השיחה של שירן עם הנהג. הוא שאל אותה אם היא חלבית. אבל אני ידעתי שהיא משלנו. סקמה, שבוע 8. נשבר לי מהסקמה שמעה לי כבר. היי שירן. משפט נחמד בכדי שהיא תחבב אותי יותר. משפט שיוצר עניין ומשמעות. בואו נראה. פסיקים ונקודות זה חשוב, שתראה שאני אינטליגנט. משפט על מנהיגות, ערכים ומשולשים. יש הרבה משולשים. בואו נראה. משפט שמראה בקיאות בחומר. הנה אני לומד, כן למדתי. עוד אחד אופטימי. לא תחשוב שאני איזה מתעבד או משהו. טוב, רשמתי הרבה על הבת, בואו נראה. כמה משפטים על הבית, על החברה, כן, בטח, הרגה אותי החברה הזאתי. משהו מגניב מהסופה, למרות שבתכלס נחנקתי למוות בבית. נושא מרכזי, הנה זה עולה לי, כן, זה מגיע לי. משבר זהות קטן. עוד כמה מילות עידוד. הציטוט שלי היום אמר לי בזה שהוא שם בעבודה, זה טוב, זה יושב טוב. קצת על ההתנסות שלקחה לי את החיים ולא מולה לי בשיט. ונסיים באופטימיות, אופטימיות זה חשוב. וציטוט מתאים של מנדלה. לא מנדלה, סליחה, מנדלה. זהו, עוד סך משיעור, יאללה, נמאס לי.
שם מקלחת? לא, בסדר. יכולה להיכנס? כן. טוב, תודה. אחי, את לא צריכה את כל הסוכריות האלה, זה מלא סוכר. מלא סוכר יש בזה. בסדר, אלה, תירגעי. לא, באמת. כאילו, אנחנו עושים דיאטה וזה. את מאמינה במבט ראשון אלה? אני מאמינה. נראה לי מאוהבת בך. אני מאוהבת בך גם רחלי. היי בנות, חזרתי. טוב חבר'ה, אז עברנו שבוע ככה משמעותי, המון תכנים, המון חומר, אני מקווה שזה התחיל ככה לחלחל לכם יותר. למדנו את משולש המנהיגות, מנהיג, מונהגים, נשוא, מושא וכולי, וזהו בעצם, ככה אנחנו מסיימים את הלבנה השבוע, וזהו, אתם שקוראים לארוחת צהריים. אגב, ארוחת צהריים, פתאום עכשיו אני נזכרת שאני מדברת על זה. פעם בחוות השומר היה לי חייל, קראו לו שלומי, הייתי מאוהבת בו. עד היום אנחנו ככה שומרים על קשר, מתכתבים. הנה בדיוק הודעה משלומי, רגע, זה אחר כך אני אחזור אליו. טוב, יום אחד אני יושבת במשרד שלי עם המקיות שלי, פתאום אני שומעת דפיקות על הדלת, טוק טוק טוק. טוב, אני קמה, ניגשת לדלת. מי בדלת? שלומי. שלומי, מה אתה עושה פה באמצע הלילה? הממם, לא אכלתי ארוחת צהריים. עכשיו תדמיינו לכם, אתכם, חייל שלכם, הגיע אליכם באמצע הלילה, ואומר לכם שהוא לא אכל ארוחת צהריים. מה אתם בתור מפקדים? איך אתם כשלתם? איך אתם לא יודעים שחייל שלכם לא אוכל ארוחת צהריים? אז התחלתי ככה לברר ולהיכנס לעומק הדברים. ובסוף גיליתי שהחייל אכל דשא במשך כל השירות שלו. דמיינו אתכם שחייל שלכם בא אליכם ואומר לכם שהוא אכל דשא במשך כל השירות שלו. מה אתם הייתם עושים? איך אתם הייתם פועלים? אז באמת ככה דאגתי לחייל שיוכל להיכנס לארוחות צהריים כמו שצריך, ושיוכל דברים נוספים חוץ מדשא. ובסופו של דבר שלומי היום טייס. טוב, כולכם עצמתם עיניים. אני רוצה עכשיו שתנסו להתחבר לשבוע שעברנו, לתכנים שעברנו, לאנשים שעברו איתכם, מה התחברתם, מה פחות, מה ככה ישב לכם על הלב, מה הציק לכם, מה רציתם להגיד שלא אמרתם. אז פיזרתי ככה בכיתה כמה קטעים. אני עכשיו אפעיל לכם שיר, אני רוצה שכל אחד יקום ויסתובב בכיתה ותנסו להתחבר לקטעים. חוסך שבטו מבלי לחסוך את אהבתו, מושיט את שרביטו בחולה ופושט ידו. היי לא מעלים מעל צאן מרעיתו, גם כשאנו שברי כלים. אני קוראת הבא. תוכו רצוף אהבה, רצוף אהבה ביתו. חוות השומר, נערי רפול, חוות השומר, בעד 20, ניצנים. מה זאת אומרת? חוות השומר, תמיד חוות השומר, הכי טוב חוות. אני אבטח לך כל דלת, ואנגן, נגן, נגן, נגן לך איזה שיר, אביא לך זר פרחים, אני אתן לך להוביל, אלווה אותך הביתה, אמן, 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 ואשאר, אשאר איתך ללילה. אצייר לך חיים טובים ואתעכב על דמותך בשלל צבעי זוהר יפים,
אצבע את שערך, בציור יהיה נעים וקל להקשיב לצליל קולך, וגם אני אהיה לי שם מחזר אחר ליבך, ומדי בוקר רגיש תהיו פרי למיטתך, אקנה לך ציפור שיר יפה שתשאיר לך בחדרך, וגם אם אצחיק אותך אזכה בחיוכך, אני אמשיך ואמשיך לנסות להרשים את ליבך, אני אפתח לך כל דלת ואנגן, נגן, נגן, נגן לך איזה שיר, אביא לך זר פרחים, אני אתן, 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 אתן לך להוביל, אלווה אותך הביתה, או אבן, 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 ואשאר, אשאר איתך ללילה, תמיד אודה בנימוס ואקרב את כיסאך אל שולחן ערוך יפה בתבשילים לטעמך, וגם אם תגלי לי עד כמה אהבתך, אני אמשיך ואמשיך לנסות למצוא חן לליבך, ובזמן שנשב מחובקים בגינתך אצביע לעננים ואשם בין שמך, וגם אם תאמרי לי שאת בטוחה איתי, אני אמשיך ואמשיך לנסות למכור לך את ליבי, אני אפתח לך כל דלת ואנגן, נגן, נגן, נגן לך איזה שיר, אביא לך זר פרחים, אני אתן, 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 אתן לך להוביל, אלווה אותך הביתה, או אמן, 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 ואשאר, אשאר איתך ללילה, עולמך עולמי ועולמי עולמך, מעולם לא נפלתי כך, מעולם לידיעתך, גם אם שנים נגעו יחד, ועם עוד שנים נלך, אני אמשיך ואמשיך לנסות לכבוש את ליבך כל יום מחדש. אלווה אותך הביתה, אמן, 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 ואשאר, אשאר איתך ללילה, אני אפתח לך כל דלת ואנגן, נגן, נגן, נגן לך איזה שיר, אביא לך זר פרחים, אני אתן, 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 אתן לך להוביל, אלווה אותך הביתה, אמן, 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 ואשאר, אשאר איתך ללילה, אשאר איתך ללילה, אשאר איתך ללילה, אשאר איתך ללילה. אגב, ארוחת צהריים, זה פתאום ככה הזכיר לי שהייתי מפקדת בחוות השומר. היה לי חייל, שדרך אגב אני מאוהבת בו, עד היום אנחנו... הנה, הודעה ממנו, הנה. טוב, ככה חבר'ה, היה לנו שבוע לא פשוט, הרבה תכנים, הרבה עומס, עמדתם בזה בצורה יפה, בואו קצת נסכם את הדברים שעברנו, איזה ערכים למדנו, איך המקצועיות, חתירה למשימה, בשבילה של מנהיגות, שאנחנו יכולים לשלב אותו בכל דבר ובכל תחום של השבוע. סודוקו, איקס סיגול, לפגש עם חברים, אפילו לשחק פאקמן. טוב חבר'ה, היה לנו שבוע גדוש בחומר, עמוס, הרבה ערכים למדנו השבוע, הרבה חומר, אני מקווה שזה ככה חיכה לכם טוב, שהצלחתם להבין, ליישם את זה בשליטה שתהיו מפקדים בעתיד. למדנו את בשבילה של מנהיגות, מנהיג, מונהג, ניסוי, מוסר. מנהיג, מונהג, ניסוי, מוסר. לא, די. דמיינו אתכם, קהל שלכם. בא אליכם ומסתכל לך שהוא אכל דשא. אני לא באה שכם ממנו. די, קרן. דמיינו אתכם.
בא אליו. הוא אומר לכם שהוא אכל דשא. במשך כל השנה. Hallelujah, girl, sit your hallelujah, 'cause Uptown Funk don't give it to you, 'cause Uptown Funk don't give it to you, 'cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 Let me tell y'all a little something. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. בינתיים, חכי שהקף כבר שנתיים. הלו מרים ידיים, עכשיו אני עושה הצוות שלי הוא מנהיג. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Don't believe me, just שי! אתה תנקה עכשיו! לפני החיילים! אתה לא לוקח לי אותם! שי! עכשיו אתה מנקה! עכשיו! גזרות! עכשיו מנקים גזרות! גזרות! המ"פ אמר לי היום גזרות! דיברתי עם גולן, דיברתי עם דותן, היום גזרות שלנו! אנחנו קומת 400 צוות 5300, כולם עושים גזרות, מנקים את הפחים. מה זה הבלגן הזה? מה זה? למה רק אצלנו? למה? נמאס לי, לא יכול לצפות את הפלוגה הזאת, לא עושים כלום, כולם עתודאים פה, לא עושים שום דבר. אתה היה עתודאי, למה אתה לא עוזר? למה? למה לא מנקים פה? מה זה הנפש הזה? מה זה? למה הם לא מנקים? אני לא יכול יותר! למה? אסתי בטח! הם לא מנקים! לא אכפת לאף אחד במקום הזה! די!